אוקיי, כתגובה לשאלה שנשאלתי, לאיך אפשר למנוע פציעות, או איך אפשר לוודא שהאימונים שאנחנו מבצעים לא הולכים לפגוע בנו. אני הכנתי לכם כמה טיפים, בואו נעבור עליהם. הדבר הראשון, לוודא שאתם פועלים בהתאם לסרגל מאמצים ועבודה הדרגתית. זאת אומרת, אם אני מתחיל ב-150% מהמסוגלות שלי, יכול להיות שפיזית אני אצליח, אבל האם הגוף שלי מוכן לניהול העומסים האלו? אוקיי? ואז ברגע שהגוף שלי נכנס אל השוק הזה, הוא הולך להישבר. אוקיי? וזה בדיוק הסיטואציה שמתחילות להיווצר הפציעות. אוקיי? ולכן אנחנו צריכים להתחיל בפחות ממה שאני מסוגל, ומשם בעקביות להגביר. זה הדבר הראשון. ואז החלק השני זה לוודא שהגוף מוכן לניהול העומסים האלו. זה אומר שאם אני עכשיו רץ מלא, אבל לא חיזקתי את הגוף, ואני לא יכול פיזית לנהל את העומסים האלו, אני לא יכול פיזית להכיל את כל העומס על השלד שלי, אני אפצע. אוקיי? לכן כל מה שקשור לבניית הכוח ופיתוח הגוף הוא מאוד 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 חשוב. החלק השלישי, לוודא שלגוף יש את המשאבים הנדרשים. זאת אומרת, אם אני לא אוכל נכון, אין לי את המשאבים שאני צריך בכדי להתאושש נכון. אוקיי? זאת אומרת, אני לא אצליח לבנות את הגוף שלי כמו שאני צריך. וזה מביא אותנו לדגש הרביעי, זה לוודא שהגוף מצליח להתאושש דרך שינה ומנוחה. אחר כך האחרון, לוודא ניהול גוף תקין במהלך הפעילות. זה אומר, האם אני רץ נכון? האם יכול להיות שאני רץ ואני מפזר את המשקל בצורה שהיא לא נכונה, ואז יש לי יותר לחץ על צד אחד, ואז בעצם יש עומס מוגזם על צד אחד של הגוף, מה שמייצר פציעה בברך בצד אחד, או באגן, או בגב וכן הלאה. כשאנחנו מדברים על הדגש הראשון של הסרגל המאמצים, הדגש השני של לוודא שהגוף מוכן לניהול העומסים האלו, לוודא שהגוף עובד בצורה נכונה, שם אמור להיות המאמן שלכם. המאמן שלכם אמור לעזור לכם עם זה. למאמן שלכם רצוי שיהיה ידע בתחום הכושר, בתחום פציעות הספורט. כל קורס של מדריכי כושר מתעסק בזה. העניין הוא שבתחום הכושר הקרבי אין דרישה שהמדריך יהיה בעל תעודת מדריך חדר כושר, מדריך בריאות ומה שזה לא יהיה. זאת אומרת שאני ממליץ לכם לוודא שלמדריך שלכם יש את הידע הזה, אבל שוב, אני לא יוצא נגד המדריכים שאין להם, מה שכן, אם אין למדריך שלך את הידע הזה, תוודא שיש לך איש מקצוע אחר שיש לו את הידע הזה ויכול לתמוך בך ויכול לעזור לך. אתה יכול להתייעץ עם פיזיותרפיסט, עם מדריך כושר שיש לו התמחות בריצות, שמתמחה בחיזוק הגוף, כדי שתוכל לקבל את הפידבק שיעזור לך לוודא שאתה לא נפצע, כדי שיעזור לך לוודא שאתה מנהל את הגוף שלך בצורה שתמנע פציעות, ותוכל לבנות את הגוף שלך בצורה שתוכל להשתפר הרבה יותר. בנוסף, אני ממליץ לכל אחד להתייעץ עם תזונאי. מישהו שיעזור לך לוודא שאתה אוכל בצורה שתאפשר לך לממש את עצמך. בנוסף, לוודא שאתה ישן טוב. לוודא שאתה נח בין האימונים ולא שאתה מייצר איזשהו עומס מוגזם. ומה הבעיה? הבעיה היא, כן, תזונאי עולה כסף. פיזיותרפיסט עולה כסף. כן, להשקיע בעצמכם עולה כסף. הרבה מהמלש"בים, הרבה מהאנשים שהולכים לשמוע את הסרטון הזה, הולכים להגיד, בסדר, אני לא צריך את זה, אני אקרא איזה מאמר, הכל טוב, אני לא רוצה להשקיע יותר מדי. החלטה שלך, בין אם אתה משקיע בזה או לא, עניין שלך. אבל אם אתה לא באמת מוכן לעשות הכל ולהשקיע את המקסימום כדי להצליח, אל תבוא בטענות שמשהו קורה לך. עכשיו שוב, אני לא אומר את זה כדי לצאת על מי שאני הגבתי לו עכשיו, אין לי מושג מה הרקע שלך. אני אומר את זה מההיכרות שלי עם תחום הנוער. שתחום הנוער, אין מה לעשות, אתם קמצנים.
אוקיי, אתם לא עובדים, אין לכם הרבה כסף, ולכן אתם לא מוכנים להשקיע בזה יותר מדי. מבין. עם זאת, אם אתם לא מוכנים להשקיע, אתם צריכים לקבל את התוצאות של חוסר ההשקעה. אז או שתהיו מוכנים להשקיע, ותתייחסו לעצמכם כאל ספורטאים, או שתקבלו את זה שלפעמים אתם הולכים לחטוף על זה. ויכול להיות שיגיעו פציעות, ויכול להיות שאתם הולכים להיכשל במטרות שלכם, אם אתם לא מוכנים להשקיע הכל, אל תצפו לתוצאות מטורפות מדי. שוב, יש מצב שהכל יעבוד כמו שצריך, ומדהים, ויכול להיות שיהיה לך מלא מזל מדהים, אבל ממליץ בחום לפחות ללכת לתזונאי פעם אחת, ולכל קופת חולים יש תזונאי בסבסוד. אני לא יודע אם זה תזונאי ספורט, אבל זאת התחלה. אני יודע שיש קבוצות שהמדריכים שם הם אנשי מקצוע מדהים. ממליץ עליהם בחום. לכו לאנשים שיודעים מה הם עושים. ואם אתם לא יודעים מה אתם עושים ואתם מאלתרים, יש מצב שמשהו לא טוב יקרה. זה חשוב להבין. בנוסף, עוד משהו שקורה לבני נוער זה שהם כאילו אומרים, תקשיב, הלכתי לאיזשהו אימון, והיה מטורף, הוא קרא אותנו. יו, זה היה האימון הכי קשה שעברתי בחיים שלי. בעצם אתה מודד אימון טוב או לא, לא לפי הרמה המקצועית של המקום, אלא לפי כמות הסבל שעברת. זה אחד הדברים היותר מפגרים שאתם יכולים לעשות, כי בואו אליי, אני אזחיל אתכם שעתיים על אבנים, ואתם הולכים להגיד שזה האימון הכי קשה שעשיתם, כן? זה מעצים אתכם בטירוף, כי עברתם חוויה של החי, כן, כל זה סבבה. אבל האם מקצועית זה נכון? האם לגוף שלכם זה נכון? לכן, כן, אני ממליץ לכם להתייעץ עם אנשי מקצוע. ולכן, אגב, אם אתם שמים לב כל פעם שמישהו שואל אותי משהו שלא מתחום המומחיות שלי, אני אומר, אני לא מתמקד בזה, אני לא מתעסק בזה, גשו לאיש מקצוע בתחום הזה. אני מומחה בכל מה שקשור לעבודה המנטלית. זה תחום המומחיות שלי. כמעט ואין האנשים האחרים שיש להם את הידע ואת היכולות שלי יש. כי, אגב, למה? כי כל מה שלא קשור לתחום הזה, אני לא מתעסק בזה. אני משקיע את כל הזמן שלי להתמחות בדברים האלו. כל מה שקשור לתחום הכושר, כן, עשיתי קורס מדריכי כושר, יש לי את הידע הבסיסי, אבל אני לא מתעמק בזה, אני לא קורא כל יום איזשהו ספר שמעצים אותי בתחום הזה. אני לא עובר עוד קורסים של השתלמויות בתחום הכושר. ולכן, אם מישהו יבוא אליי עם שאלה של כושר, אני לא אענה לו גם אם אני חושב שאני יודע מה התשובה. אני אגיד, לך לאיש מקצוע. גם בתחום התזונה, כחלק מהקורס של הדרכת הכושר, למדנו תזונה בסיסית, אבל אני לא תזונאי, אז אני לא אתן לכם תשובה, כי זה לא התחום שלי. אוקיי? כמות השאלות שאני מקבל מחבר'ה פה שאומרים, איך להגיע ליחידה מסוימת, אני אומר לכם, תתקשרו למיטב. תחום המומחיות שלהם זה המיונים. אני לא מתמחה בזה. אז אני לא אענה לכם על השאלות האלו. אני לא רופא, אני לא פיזיותרפיסט, אני לא תזונאי, אני לא מדריך, כאילו, אני מדריך כושר, אבל אני לא מתעסק בזה מספיק כדי להגדיר את עצמי כמישהו שמתעסק בזה ומומחה בזה. אבל אם אתם צריכים משהו בהיבט הפסיכולוגי-מנטלי, אם אתם צריכים משהו שמתעסק בהתפתחות אישית ולוודא שאתם סוג הבן אדם, אם אתם צריכים לייצר השפעה על אדם אחר, בואו אליי. כי בתחום הזה אני משקיע כל יום לפתח את עצמי, ואני בספק שיש עוד מישהו בתחום גם של ה-NLP וההתפתחות אישית וגם הצבאי, שמחבר את העולם הצבאי והעולם הפסיכולוגי המנטלי כמו שאני עושה. לא מכיר הרבה אנשים אחרים שכל יום מתעסקים וחוקרים בזה. אז הטיפ האחרון, יכול להיות שזה עולה כסף, יכול להיות שזה מצריך יותר, אבל לכו לאנשי מקצוע של התחום הזה שאתה צריך ייעוץ בו.